של הפועל כפר סבא, אליאן רוחנה. רוחנה כן! לא היה דבר כזה בליגה הלאומית! בדקה 35, 4-1, רביעה לאליאן רוחנה. תחזיק אותי רוחנה, אני לא זוכר ששידרתי 35 שנה. שחקן שנותן ב-35 דקות רביעה. לא יאמן! לא יאמן! ועוד הפעם לא יאמן. שחקן אחד, בדקה 35, עם רביעה. עם שלושה, ככה מושבה. הנה עוד כדור לרוחנה, אל תגידו לי שהוא נותן את הרביעי, אני אמנם! רוחנה כן! שורים כדור עומק, רוחנה לא בגיטה, רוחנה בתוך הרחבה. שניים בטוריאל בתוך הרחבה, טוריאל!
כתום. איפה מסירה, אבו חצרה? עוד ידיים לא משתמשת בו. בקר יפתי. בן. רוחנה. איזה כדור גדול הצד השני לבן. הולך אליה רוחנה. אתה אליה רוחנה רוצה לבעוט. איפה הולך אליה רוחנה? לפינה הכל נסגר. לידי הראש. עובר טוב עבירה. כדור חופשי.